בן, מה שלומך? בסדר, מה העניינים? ברוך השם, בסדר גמור. איך היה להיות חבר מועצה? אז בן, אני שמח ששאלת, 5.5 שנים כבר במועצה. המון עבודה, המון עשייה למען הקריה, למען הציבור, בהמון תחומים. שיפוץ רחובות, ואם זה שיפוץ בתי ספר וקבלני זבל, והמון דברים שלמדתי להכיר. סך הכל היה מאוד מספק. ותגיד, את כל העבודה שעשית, למה צריך נציג דתי? כל אחד אחר יכול לעשות את הדברים האלה, לא? אז בתור נציג של הציבור הדתי, אני יכול להגיד לך שאת הדברים האלה שחשובים לציבור הדתי, הם חשובים לו ולא לאחרים. ולכן נציגים אחרים מתעסקים בדברים אחרים, באיכות הסביבה או בדברים כאלה, ואנחנו היינו צריכים באמת לדאוג לתחום שלנו, לבתי הכנסת, למקוואות, להסעות לציבור הדתי, לבדוק שהחינוך באמת יש אפשרות, יש אירועים שנתיים שעושים פעילויות, בפורים, בחנוכה, ובאמת המון דברים שחיי הרוח בתוך הקהילה שאחרים פחות דאגו להם, וברוך השם, בזכות העבודה שלנו, הצלחנו להגיע לזה. שכנעת אותי, זה חשוב, אז אני הולך. רגע, בן, חכה, לפני שאתה הולך, צריך שיצביעו לנו גם. צודק. הבחירות האלה מאוד חשובות, ולמרות שהמצב מאוד קשה מסביב, ואין הרבה ראש לאף אחד לבחירות האלה, מאוד חשוב כן ללכת ולהצביע, בגלל שיש לנו 5 שנים של עשייה ועבודה ברוכה, בעזרת השם, נעשה ונצליח.